הופה. בוקר טוב. בוקר טוב לאחרונים שהגיעו. אנחנו מאוד שמחים. אנחנו ממשיכים בסדרה... שתיבה. אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו שיעורים לנושא פסח עם הרב בן ישי. והבוקר זה השיעור השני בנושא של פירוש להגדת פסח. לימוד מבורך לכולנו. בוקר טוב, תודה רבה ליואן שמאפשר לנו ללמוד. אנחנו היום נלמד את הפסקה הראשונה, הלחמניה. אז מי שיש לו אגדה של פסח, יקרא עכשיו את האגדה, ניתן דקה, שתי דקות לאנשים לקחת את האגדה של פסח, כי אנחנו היום, כפי שנאמר בפרשנות האגדה, היום אנחנו אם כן נלמד את הפתיחה לליל הסדר, אחרי הקידוש, אחרי כל הסימנים הראשונים, אנחנו עכשיו מתחילים ללמוד פירוש האגדה של פסח. זה הזדמנות כמובן להתכונן לסדר של פסח, וגם לשתף את הנכדים, לשתף את הילדים שלנו בלימוד לקראת אגדה של פסח. אנחנו מתחילים את האגדה בפסקה בארמית. לכן חשוב מאוד שכל אחד ואחד יקרא גם בארמית וגם יבין את מה שנאמר שם. יש, ברוך השם, תרגומים. הלחמה עניה. זה לחם עוני. די אכלו אבאתנה בארד המצרים. שאכלו אבותינו בארץ מצרים. כל דכפין יתה ויוכול. כל מי שרעב יבוא ויוכל. כל דצחיך יתה ויפסח. כל מי שצריך יבוא וישתתף בפסח. בפסח, באופן פשוט, הכוונה לקורבן פסח. השתה האחה, השנה הזאת אנחנו כאן, לשנה הבאה בארד ישראל. לשנה הבאה נהיה בארץ ישראל. השתה האחה עבדי, שאנחנו עבדים, לשנה הבאה בארד ישראל בני חורין. שנה הבאה נהיה בארץ ישראל, בני חורין, לא נהיה עבדים. זה מה שבו אנחנו מתחילים, זאת הפתיחה לאגדה של פסח. אנחנו רוצים להבין מה אנחנו בעצם אומרים כאן. אנחנו אומרים הרבה מאוד דברים, ואנחנו רוצים להבין מה המשמעות של הדברים האלה שאנחנו אומרים. בדרך כלל מדקלמים את זה, אומרים את זה, קוראים את זה. אבל זה לא מספיק, צריך להבין. דבר ראשון, אנחנו מזכירים את המצה שאכלו אבותינו בארץ מצרים. יבוא אדם ויגיד, מה זה קשור עכשיו אליי? מה שאכלו אבותיי בארץ מצרים זה יותר מלפני 3,300 שנה. וכאן אנחנו מגלים סוד ראשון. הסוד הראשון, שיש חשיבות מאוד גדולה לשמור על מסורת אבותיו. אם אדם חושב שהוא הראשון שבא לעולם, יש בו טעות גדולה. טעות ראשונה, גאווה. לפני שאתה באת לעולם, באו רבים רבים לפניך. והאנשים האלה שבאו לפניך הם שרשרת החיים שלך, מהאבות שלך עד אליך. תמיד לזכור, תמיד לחשוב על זה. אנחנו כאן בזכות אבותינו שקדמו לנו. אנחנו כאן כי אבותינו התחילו את תולדות עם ישראל. אנחנו ההמשך של התולדות
של העם האדיר הזה. העם האדיר הזה הוא עם שעבר הרבה מאוד דברים. מה זה אומר? שיש לנו כוח לשאת הרבה הרבה סבל. ויש לנו הרבה אנרגיות. כי כל פעם שעברנו ניסיונות, זה נתן לנו הרבה כוחות. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. ואחר כך, כל זרו עד היום עובר ניסיונות. הניסיונות האלה, דרך הניסיונות האלה, קיבלנו הרבה כוחות. אנחנו עם עם המון כוח. יש לנו הרבה אמונה והרבה כוח. תמיד ידענו שאחרי הזמן הקשה יבוא זמן טוב. הייתה לנו אמונה כזו. ואיך אנחנו כל כך בטוחים, כי עברנו את פרעה, אז נעבור גם את זה. זאת אומרת, אם היה לנו כוח, אם היה לנו כוח לעבור לא רק את פרעה, אלא לעבור את פרעה, מצרים, בבל, פרס, מדי, יוון, רומא, הגלות הארוכה האחרונה, אם הצלחנו לעבור את זה, אנחנו נצליח לעבור הכל. יש לנו המון חוכמה. יש לנו המון כוח ועוצמה. למה? כי הנה, תסתכל, זה לחם עוני שאכלו אבותינו במצרים. ואנחנו כאן. ואנחנו ממשיכים לאכול את הלחם הזה, המצה. לא נפסק. הקשר לא נפסק. זה הדבר הראשון שאדם צריך לזכור בליל יציאת מצרים. הדבר הראשון שהוא צריך לזכור בליל יציאת מצרים, בליל הסדר, אנחנו כאן, ואנחנו נעבור את הכל. יש לנו את הכוח הזה. אין לאף עם בעולם כוח כמו שיש לעם ישראל. למה? כי אף עם לא עבר כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה קשיים. תיקחו את העמים שאתם מכירים באירופה, כעם הם עברו הרבה פחות ממה שאנחנו עברנו. ולכן יש להם פחות כוח. לנו יש יותר כוח. לזכור את זה. זה ככה אנחנו מתחילים. הדבר השני שאנחנו אומרים פה בפתיחה לליל הסדר בהגדה של פסח, שאנחנו אנשים שיודעים להזמין אחרים. מה אנחנו עושים פה בהלחמניה? יש לנו כוח להזמין. אנחנו באים ואומרים, מי שרעב, שיבוא ויאכל. מי שצריך לעשות פסח, שיבוא ויעשה איתנו פסח. מי מזמין? מי שמזמין זה מי שיש לו מה לתת. יכול להיות שאין לנו הרבה מה לתת, אבל אנחנו מוכנים לתת. והאמת היא שמי שנותן כמובן מקבל, זה דבר ידוע ומפורסם. מי שנותן מקבל. אמרו רמז לדבר הזה, ונתנו, זו מילה שאפשר לקרוא אותה משני הצדדים. ונתנו, אתה קורא אותה מההתחלה לסוף, ואתה קורא אותה מן הסוף להתחלה. מי שנותן מקבל. זה כלל גדול. ומה אנחנו אומרים? בליל פסח, תראה, אנחנו היינו עבדים. מי היום יכול לתת? אנחנו. העבדים שהיו משועבדים במצרים, עבד, אין לו מה לתת. עבד לא נותן כלום. נכון? אין לנו עבד, אין לו משלו כלום. מה שיש לו זה של האדון שלו. פתאום, מה עכשיו, איך אנחנו רואים עכשיו את ההבדל? שאנחנו לא עבדים, שיש לנו את הכוח לתת.
אנחנו יכולים להזמין אחרים. אנחנו יכולים להגיד, נו, מי שעכשיו צריך לאכול, שיבוא לאכול. יש פה הלכה. ההלכה אומרת ככה, כשאדם מבקש צדקה, מותר לבדוק אם הוא צריך צדקה. אבל אם אדם מבקש אוכל, לא בודקים. כל מי שמבקש אוכל, מיד צריך לתת לו. זה כלל גדול. הכלל אומר שמי שמבקש אוכל, לא בודקים. ביקש, נותנים. הנה, בליל פסח, אנחנו אומרים, אולי מישהו לא יוכל לעשות את הסדר. אין לו במה לתת את הסדר. בימים האלה נותנים קמחה דפסחה, עוזרים לאנשים שאין להם. בטח בימים האלה אולי יש אנשים שקשה להם. קשה להם. הם לא עובדים. יש אנשים שהם עובדים. אמרה לי אישה, אני עובדת, כל יום הולכת לנקות בית, עם הכסף שאני מקבלת, כשאני מנקה את הבית, אני קונה באותו יום אוכל. ככה אני חיה. עם הכסף שאני מקבלת באותו יום, אני אוכל, אוכלת. אני הולכת לקנות אוכל. פעם הזמינו אותה לעבוד, וביטלו את זה. היא אמרה, איך אני אעשה? אין לי היום את העבודה שבזכותה אני יכולה לקנות אוכל. היא בכתה, היא אמרה לי, הרב, איך אני אעשה? ביטלו לי היום את העבודה בבית. לא אמרו שלא צריכים אותי. איך אני אלך לעשות קניות בסופר? אין לי. מה שאני מקבלת כל יום מהניקיון, אני עם זה קונה אוכל. אז יש אנשים שבטח בימים האלה, ותמיד היו אנשים כאלה, שאנחנו חייבים לדאוג להם. איך אנחנו מתחילים את ליל הסדר? רק רגע לפני שאתה יושב ואתה אוכל, דבר ראשון, תזמין. השנה אני לא יכול להזמין. אסור השנה להזמין אנשים. אז תדאג להם עכשיו, בימים האלה. תבדוק, אולי אתה מכיר מישהו, אולי אתה צריך לשאול, אולי מישהו צריך משהו. גם אם אין לנו הרבה, מה שיש לנו, אנחנו נתחלק. למה כל כך חשוב להתחיל את ליל הסדר במעשה של חסד? כי אנחנו ממשיכים את מה שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. איך אנחנו היינו במצרים? בלי כלום. כלום לא היה לנו. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו את הכל. איפה אנחנו רואים את זה? אתם מכירים בטח את הפיוט של דיינו, נכון? נו, מה אנחנו אומרים בדיינו? בפיוט של דיינו, אנחנו מתחילים להזכיר כל החסד שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. אילו הרג בחורם ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. אילו נתן לנו את ממונם ולא קרא לנו את הים, דיינו. אילו קרא לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה, דיינו. ואנחנו מתחילים ואומרים, תראו, תראו כמה הקדוש ברוך הוא עשה לנו דברים טובים. תראו. אז מה? אתה מזכיר את החסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתך? אם אתה מזכיר את החסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, אנחנו צריכים להיות דומים להקדוש ברוך הוא. איך דומים? איך מצליחים להיות דומים להקדוש ברוך הוא? הולכים בדרכיו, ממשיכים את מידותיו, מה הוא נהג איתנו בחסד. גם אנחנו נוהגים בחסד וברחמים כלפי כל מי שצריך. זה קבוע בעם ישראל. מה עשינו בפורים? משלוח מנות. מתנות לאביונים, נכון? מה עשינו בפורים? משלוח מנות, מתנות לאביונים. מה אנחנו עושים בתחילת הסדר? מזמינים. מי שרעב, יבוא יאכל. מי שצריך, יבוא ויעשה פסח. חשוב מאוד. הנקודה הזאת היא נקודה מיוחדת בעם ישראל.
בואו נחשוב מה קורה בחגים אצל עמים אחרים. שמחים! ואוכלים ושותים, נכון? מה קורה בכל חג בעם ישראל? קודם כל דואגים לאחרים. מה עושים? דואגים לאחרים. בפורים, מה אומר הרמב״ם? יותר ממה שאדם מוציא ממון על המשתה שלו, הוא צריך להוציא ממון על מתנות לאביונים. יותר חשוב שאחרים ישמחו מאשר אתה תשמח. מה פסח? נו, ברוך השם, הכנו את הכל לפסח, דאגנו שהכל יהיה לנו מוכן ומזומן, עשינו קניות בלי סוף, נכון? מה הדבר הראשון בליל הסדר? איפה אתה? דאגת לאחרים? טיפלת באחרים? אתה הזמנת אחרים לשולחן שלך? אדם בנה בית, קנה בית, נכון? אז מה אומרים לו חכמים פרק ראשון במסכת פרקי אבות? מה הדבר ראשון? יהיה ביתך פתוח לרווחה. מה השני? יהיו עניים בני ביתך. מה הדבר השלישי? מה הדבר השלישי? יהיה ביתך בדוועד לחכמים. אדם, יש לו בית חדש, מה אומרים לו? תעשה חנוכת בית. הוא שואל, מה אני עושה בחנוכת בית? יושב בבית ואוכל? לא. אם אתה עושה חנוכת בית, תזמין אחרים. תפתח את הדלת. תפתח את הדלת, תזמין אחרים. תלמד תורה. תזמין חכמים שיהיו בתוך הבית שלך ויגידו תורה. אתה רוצה להצליח? תדאג לאחרים. אם אתה רוצה להצליח, אתה חייב לדאוג לאחרים. אתה חייב שהבית שלך יהיה מקום שאנשים ירגישו בנוח. בוא, תיכנס. מה אתה? בוא, תשתתף בשמחה שלי. אדם, אסור לו לשמוח לבד. ואם הוא משתף אחרים בשמחתו, אז החג שלו יהיה חג אמיתי. השנה אנחנו לא יכולים להזמין. אנחנו לא יכולים לשתף אחרים. כן, אנחנו יכולים לשתף אחרים. עכשיו, אנחנו מתקשרים לאנשים, ואנחנו שואלים אותם, מה שלומך? איך אתה מרגיש? אני יכול לעזור לך במשהו. המון אנשים עכשיו בימים האלה מתנדבים. צעירים. אסור לאנשים מבוגרים ולאנשים חולים לצאת מן הבית. אבל אנשים צעירים, ברוך השם, אם הם מקבלים רשות, הם יכולים עכשיו להסתובב ולדאוג. אני מכיר מישהו, התקשר, אומר, רבותיי, אני צריך אוכל. על המקום הביאו לו אוכל. על המקום, מקבל אוכל, יום-יום. איזה דבר נפלא. כמה זכויות יש לעם ישראל. מה, הקדוש ברוך הוא רואה את כל הזכויות האלה. אז מה הוא עושה? אנחנו נוהגים בחסד, מידה כנגד מידה. הוא נוהג איתנו בחסד וברחמים. והוא בעזרת השם יוציא אותנו מכל המצרים. מצרים זה אותיות מצרים. הוא יוציא אותנו מן המצרים. זה מה שאנחנו מיד עושים בתחילת הסדר. מה אחר כך? אחר כך אנחנו אומרים, השנה אנחנו כאן. שנה הבאה נהיה בארץ ישראל. מה זאת אומרת? אנחנו השנה בארץ ישראל. מי שברוך השם נמצא בארץ ישראל, הוא כאן. אז למה הוא אומר, השנה אנחנו כאן, שנה הבאה נהיה בארץ ישראל? למה אני אגיד דבר כזה? למה אתם ששומעים אותי, תגידו דבר כזה? הרי אתם חיים בארץ ישראל, נכון? אז מה אתם אומרים? השנה אנחנו כאן, שנה הבאה נהיה בארץ ישראל. מה? מי שעכשיו נמצא מחוץ לארץ, האחים שלנו נמצאים במצב קשה ביותר, קשה ביותר. כל ארץ היום שיהודים נמצאים בה בחוץ לארץ, המצב הוא קשה ביותר. ואנחנו, ברוך השם, בארץ ישראל. יש לנו קצת קושי, אבל ברוך השם, אנחנו חיים בארץ שלנו, בבית שלנו, עם הממשלה שלנו, עם ראש ממשלה שלנו,
דואגים לנו, פה מטפלים בכולם. אדם לא מרגיש טוב, מיד באים, מטפלים בו. מגן דוד אדום, לוקח אותו, מטפל בו, מביא אותו לבית חולים. אתם חושבים שזה ככה בחוץ לארץ? בחוץ לארץ כבר החליטו, בחלק מן המקומות לא לטפל באנשים שהם מבוגרים. אין לנו מקום בשבילם בבתי חולים. מה אתם חושבים? ככה נוהג עם ישראל? עם ישראל אומר, אני מטפל בכולם. אם צריך, נביא מסוף העולם דברים. יש אנשים ממקומות בעולם, אם אתה 60 פלוס, לא מטפלים בך. אומרים, אדוני, אין לנו מקום. אז עבוד, תסתדר. אנחנו, יש לנו מקום רק לצעירים. זה עם ישראל, עם אוהב חיים. עם שדואג לחיים. אז איך אנחנו אומרים פה, השתה אחה לשנה הבאה בארד ישראל? אנחנו פה, בארץ ישראל. אנחנו פה בארץ ישראל, זה נכון, אבל האם אנחנו מספיק מרגישים מה זה לחיות בארץ ישראל? האם אנחנו מספיק מרגישים? האם אנחנו מרגישים מה זה לחיות בארץ ישראל? האם לפני שאנחנו יוצאים בארץ ישראל, אנחנו אומרים, אוי, איך אני עוזב את הארץ הזאת? אם אני עוזב את ה... אני יוצא מן הארץ הזאת, זה בגלל שאין לי ברירה. בגלל שאני חייב. אבל האם אני אטייל בכל מקום? ואני אגיד, טוב, פעם הבאה, אטייל בארץ ישראל. או כבר אני מכיר את הארץ הזאת. כל מי שמטייל בארץ ישראל יודע שכל פעם הוא רואה משהו חדש. גם אם הוא טייל בכל הארץ, יש לו עוד מקומות שהוא מגלה. האם אנחנו מספיק קשורים לארץ ישראל? האם אנחנו, אולי פעם מישהו חשב שהוא הולך לעשות פסח, איפה? מחוץ לארץ ישראל. הוא חי בארץ ישראל, מגיע פסח, מה הוא עושה? לוקח אונייה, לוקח מטוס, אומר, אני עכשיו בפסח, שכל המטרה של יציאת מצרים, זה היה להגיע לארץ ישראל, אני דווקא הולך לעשות פסח, איפה? בבולגריה, ברומניה, בסוף העולם, על הירח. זה נראה הגיוני דבר כזה? שהקדוש ברוך הוא הרי הוציא אותנו ממצרים, כדי להגיע לארץ ישראל. זה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתגלה למשה רבנו בסנה. מה הוא אומר? אני רוצה להעלות את עמי לארץ זבת חלב ודבש. אז עכשיו, כשאנחנו פה, אנחנו צריכים לעשות חשבון. השתה אחת, שאנחנו כאן. מה זה כאן? אולי אנחנו גרים בארץ ישראל, אבל לא תמיד הרגשנו מהי הקדושה של הארץ שבה אנחנו חיים. כמה אנחנו צריכים להיות קשורים אליה, לא זזים ממנה, אוהבים אותה, מחבקים אותה. מי שאוהב את ארץ ישראל, מה קורה לו? מה שקורה לו הוא דבר מיוחד מאוד. אם אתה אוהב מישהו, מה קורה עם המישהו הזה? הוא אוהב אותך. ככה זה עובד. אם אתה אוהב מישהו, הוא אוהב אותך. אז אם אתה אוהב את ארץ ישראל, מה קורה לך? היא אוהבת אותך. איך אתה? אתה תרגיש. תרגיש שארץ ישראל אוהבת אותך. אתה תראה כמה יהיה טוב לך ונחמד לך ונעים לך. אם אתה חי פה ואתה אומר, זה אין לי ברירה. אם הייתי יכול, עכשיו הייתי חי באמריקה. מה אתה אומר? עכשיו היית רוצה לחיות באמריקה? אתה רוצה לשמוע מה קורה שם? היית רוצה לחיות במקום אחר? מדינת ישראל היום היא מביאה במטוסים מיוחדים ישראלים שרוצים לחזור הביתה. פתאום תהילו בכל העולם. עכשיו שיש מצב חירום, מה הם אומרים? דבר אחד, תיקחו אותנו הביתה. אל תשאירו אותנו לא בדרום אמריקה ולא באף מקום אחר באפריקה. הביאו עכשיו ישראלים
מאפריקה. פעם מדרום אמריקה, פעם מאפריקה. מי דאג להם? מי הביא אותם במטוס? מדינת ישראל. נו, מה אנחנו צריכים להגיד? אז אנחנו כמה צריכים לשמוח שכשנגיד לשנה הבאה בארץ ישראל, אנחנו נגיד לשנה הבאה בארץ ישראל, כמה אני רוצה לאהוב את הארץ הזאת יותר. כי אם יצאתי ממצרים, וכל אחד מאיתנו הרי יצא מזה אישי גלות, נכון? כמה, כי אם אדם נולד בארץ, אז אבותיו היו בגלות. ואם לא אבותיו היו בגלות, אז הסבא והסבתא שלו היו בגלות. אז כשהוא עכשיו נמצא בארץ ישראל, בזכותו, כל אבותיו שהיו בגלות, עכשיו נמצאים איתו כאן בארץ ישראל. זה הוא מתכוון לכן. אדם לא מתכוון כשהוא אומר השנה כאן, לשנה הבאה בארץ ישראל, אדם לא מתכוון רק על עצמו. הוא מתכוון על כל אבותיו. האבות שלנו, האימהות שלנו, הסבים והסבתות והסבא רבא והסבתא רבא, של כל הדורות, כל הדורות עכשיו רוצים להגיע. מה, איך הם מגיעים? איך מגיעים כל הדורות שהיו בגלות? איך הם מגיעים לארץ? הם מגיעים על ידינו. למה? כי אנחנו התוצאה שלהם. אנחנו בדם שלנו מה יש? את הדם שלהם, נכון? בדם שלנו מה יש? יש לנו את הדם של אבותינו ואמותינו. אז כשאנחנו באים, באנו לארץ ישראל, בזכותנו גם הם כאן, יחד איתנו. אז זה מה שאנחנו מתכוונים. תראו איזה יופי, איזה יופי שאנחנו כאן. אבל יש אנשים שעדיין לא כאן. וזה הזמן בערב פסח, בליל פסח, ליל הסדר להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יאפשר לכל היהודים להתקבץ, לבוא מהם. כמה אנשים היום רוצים לבוא? הם לא יכולים. זה חבל. שבאמת כשהיה אפשר לבוא, זה לא קרה. חבל. אבל בעזרת השם, עוד הקדוש ברוך הוא יפתח את השערים, ונזכה להיות כולנו כאן, כל השבטים. נמשיך. מה אחר כך אנחנו אומרים? השנה אנחנו עבדים. השנה אנחנו עבדים? מה פתאום? אנחנו לא עבדים. אז בוודאי שאנחנו מדברים על הזמן שהיינו עבדים. בגלות היינו עבדים. למה היינו עבדים? לא נכון. אני לא הייתי עבד. הייתה עבד, זה הכוונה שהייתה תחת השליטה של אחרים. אתה היית חייב ללכת לפי החוקים של המקום שבו היית חי. ואם החוקים האלה אמרו לך שככה וככה אתה צריך לנהוג, לפי הארץ שבה אתה נמצא, אתה ככה תנהג. לא הייתה לך ברירה. היינו עבדים, היינו מחויבים לחוקים של האחרים. החוקים האלה היו טובים? לפעמים כן, אבל לפעמים לא. לא תמיד החוקים של המקומות והמדינות בהן היינו, היו חוקים טובים. ברוך שלא. וכל מי שיתבונן ויבדוק, יראה שלא כל החוקים היו טובים, אבל אין לי ברירה. נכון? אם אומרים, תשמע, החוק פה זה שעובני בשבת. אין לך ברירה, אתה חייב להיות בשבת. מה תעשה? כמה פעמים מצאנו אנשים שבאמת היה להם מאוד כואב, היה להם צער מאוד גדול, אבל אמרו, לא, אין לי ברירה, אני חייב לעבוד בשבת, אני חייב לעבוד ביום טוב. כן? פעם סיפר לי יהודי שהוא היה בצבא, בחוץ לארץ, בצבא של גויים. אז הוא אמר לי, הייתי בצבא, מה היה שם בצבא של הגויים? אוי ובוי, מה היה בצבא? הוא אומר, שני דברים עשיתי. דבר ראשון,
ביום כיפור הייתי בצבא, הייתי חולה. כל יום כיפור חולה. אמרתי שאני חולה, דאגתי שיהיה לי חום, ששכבתי במיטה, כיסיתי את עצמי בשמיכה, ונשארתי כל יום כיפור בבסיס, במחנה הצבאי, במיטה, כדי שאני לא אעשה שום דבר, שום מלאכה, וגם כדי שאני לא אוכל כלום. כי הוא רצה לשמור על יום כיפור, בצבא של הגויים. ובפסח, מה הוא אמר לי? בפסח, מה היה קורה כשהייתי בצבא? הייתי מבקש לצאת לחופשה, שמשפחה תזמין אותי בקהילה יהודית ליד זה, וכשהייתי בצבא אכלתי כל הפסח, תפוח אדמה, כדי לא לאכול חמץ. כל הפסח, מה אכלתי? תפוח אדמה. מה זה המצב הזה? המצב הזה זה מצב שנקרא עבדים. זה נקרא עבדים. אתה לא חופשי. אתה בא לצהל, בצהל, צבא הגנה לישראל. מה? ייתנו לך כל מה שצריך כדי שאתה תחגוג את פסח ותאכל מה שצריך, וכל המקומות בצהל קשרים לפסח. רבנים צבאיים באים, מכשירים את הכל. אני הייתי שם. אני הייתי כרב צבאי, אני כמה פעמים הלכנו, היינו בלבנון, בלבנון, אנחנו הלכנו למחנות ולמוצבים של הצבא בלבנון עם המחבלים, והלכנו לנקות ולדאוג ולסדר את הכל, שהכל יהיה נקי ומצות, וצהל כשר לפסח. אתם מבינים מה זה לא להיות עבדים? אז אנחנו אומרים, אנחנו כאן עבדים, אבל יש עוד דברים. הדבר הנוסף הוא שבמשך השנה אנחנו עבדים בכל מיני דברים. ואנחנו חייבים להפסיק להיות עבדים. אנחנו, אסור לנו להמשיך עם ההרגלים הלא טובים, עם המנהגים הלא טובים. יש הרבה אנשים שאומרים, כן, הייתי רוצה להפסיק, הייתי רוצה להפסיק לעשן, הייתי רוצה להפסיק כל מיני דברים לא טובים שאני עושה. אני לא מצליח. אתה יודע מה זה אומר? אם אתה לא פועל רק לפי הרצון שלך, אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שבעצם יש צד של עבדות. אדם הוא צריך להיות בעל הבית על עצמו. הוא צריך להחליט, אני בעל הבית. שום דבר לא יכריח אותי. כמה פעמים במשך השנה מביאים אותנו למצב שאנחנו לא מחליטים. משכנעים אותנו בכל מיני דרכים ובכל מיני שיטות, לקנות כל מיני דברים שאנחנו לא צריכים, אבל אמרו לנו שחייבים לקנות כל מיני דברים, חייבים לקבל מתנות, נכון? חייבים לקבל מתנות? לא חייבים, אבל אם מציעים לך מתנה, אתה לא תקבל? זה הבעיה. כי לא ניתנו לך סתם מתנה. אז אנחנו רוצים להגיד שעכשיו, שמגיע פסח, בוא ניקח החלטות טובות. נפסיק להיות עבדים. לא רק עבדים לפרוך, אלא עבדים לכל מיני אנשים שמחליטים בשבילנו כל מיני דברים. שאנחנו לא רוצים, ונהיה מספיק חזקים כדי להיות אנשים עם חופש וחירות. השתה אחה עבדי לשנה הבאה בערד ישראל בני חורין. שימו לב איך אנחנו גומרים את הלחמניה. אנחנו גומרים את הלחמניה קצת מוזר. למה? כי אמרנו ככה. לפני זה אמרנו, השנה אנחנו כאן, שנה הבאה נהיה בארץ ישראל. נכון? טוב. אחר כך אמרנו, השנה אנחנו עבדים, לשנה הבאה לא נהיה עבדים, מה נהיה? בני חורין.
אבל עוד פעם מזכירים את ארץ ישראל. לשנה הבאה, בערד ישראל בני חורין. למה? למה? תגיד, השנה אנחנו כאן, שנה הבאה בארץ ישראל, השנה אנחנו עבדים, שנה הבאה נהיה בני חורין. לא? תראו איך כתבו בהגדה, לשנה הבאה בארץ ישראל בני חורין. החכמים גינו לנו פה דבר גדול. בלי להיות בארץ ישראל, אי אפשר להיות בני חורין. למה? כי הארץ הזאת היא ארץ השם. ומה ארץ השם? אנחנו מקבלים כוחות אלוקיים. באמת, בחוץ לארץ, היה מאוד קשה, כי חלק מן הכוחות היו חסרים לה. לא בגלל אשמתנו, כי בכל מקום יהודי הוא יהודי, אבל לא בכל מקום יהודי יש לו את אותם הכוחות, את אותן העוצמות. תראו כמה כוח יש לבחורים שלנו, לצעירים שלנו. מה זה? מה קרה? מה? במשך 2000 שנה, איפה היו הכוחות האלה? בחוץ לארץ? זה לא המקום שמתאים לנו. אז לא היינו לנו את הכוחות האלה. איפה? מה? למה? למה? לא היו לנו גיבורים. למה לא היינו גיבורים? היו לנו גיבורים ברוח, במוסר. היו לנו גיבורים שהיו מוכנים לעבור את כל היסורים. אבל כוח של עשייה, כוח של יצירה. למה? למה לא? תשובה? כי זה רק בארץ ישראל. בארץ ישראל, הנה השם בא מראשית השנה עד אחרית שנה. פתאום אנחנו מקבלים כוחות חיים. פתאום אנחנו מקבלים כוחות חיים. אנחנו רואים אנשים עוד ינובון בסבא, דשנים ורעננים יהיו, לא יאומן. אתה רואה אנשים מבוגרים כאילו צעירים. מה קרה? זה בזכות הארץ הזאת. כי הארץ הזאת, מה נאמר עליה? אמת מארץ תצמח. מאיפה צומחת האמת? פה. בחוץ לארץ, קיבלנו מעט כוחות, מעט. החלון היה קטן, חלון קטן, פתוח. פה השמיים פתוחים. איזה כוחות פתאום קיבלנו. העמים הסתכלו עלינו ואמרו, הם מקימים מדינה, אבל הם לא יחזיקו מעמד. למה? כי זכו איזה כוחות היו לנו כשהיינו בגלות, איזה כוחות היו לנו כשהיינו בחוץ לארץ. היו בטוחים שנגיע לארץ, ויהיה אותו דבר, נמשיך כמו שהיינו, לפחד, להיות חלשים. פתאום, מה רואים? עם מדהים. איזה כוחות יש לנו? ובמיוחד, כוחות שבאים מאמונה גדולה. יש אמונה שנותנת כוח. יש אמונה שנותנת עוצמה. יש אמונה קטנה. אמונה קטנה זה אמונה שמביאה פחד. אבל יש אמונה גדולה. אמונה גדולה זה האמונה שבני ישראל היו צריכים כשיצאו ממצרים. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. פתאום יש לנו כוח. תראו איזה כוח היה לנו. 40 שנה הלכנו במדבר. נכנסנו לארץ ישראל, ניצחנו 7 עמי כנען. בארץ ישראל מי קם לנו? גדעון, יפתח, שמשון. איזה כוח! איזה כוח היו לאנשים האלה? אתם מבינים מי זה?
מי אנחנו? אנחנו כל האנשים האלה. אתם, אני, כולנו ביחד, אנחנו יהושע בן נון. אנחנו גדעון. אנחנו יפתח. אנחנו שמשון. אנחנו שאול המלך, דוד המלך. אנחנו, זה אנחנו. אומר הרב קוק בפסקה שנייה באורות המלחמה, בספר אורות, החלק הראשון נקרא ארץ ישראל, איך נקרא החלק השני בספר אורות? המלחמה. בפסקה שנייה, מה הוא אומר? אחרית הימים, כלומר עכשיו, בזמן הגאולה, הנשמות של כל הגדולים האלה שהיו בתקופת התנ"ך, הנשמות האלה חוזרות ומתגלות. הכוח שלהם חוזר עכשיו להתגלות. יש לנו כוח אדיר, יש לנו כוח עצום. לא יאומן איזה כוח יש לנו. תראו, עם, 6 מיליון פה בארץ ישראל, בעזרת השם, כן ירבו, תראו מה אנחנו מצליחים לעשות. מה שבכל העולם כולו לא מצליחים, לא מצליחים. והעם הזה הוא מצליח. תגיד, מה קרה? תשובה, כוחה של ארץ ישראל. השנה לשנה הבאה, בערה דישראל, בני חורין. בני חורין, זה לא רק אומר לא עבדים. זה אומר בני חורין. אין בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. כי התורה נקראת חירות. אל תקרא חרות על הלוחות, אלא חירות. אנחנו לא רק רוצים לצאת ממצרים, לא רק להפסיק להיות עבדים, אנחנו רוצים להגיע לארץ השם ולהיות עם של תורת השם, להיות בני חורים. זאת אומרת, שום רצון אחר כי אם רצון השם. זה מה שאנחנו רוצים. להיות מדרגה של בני חורין זה מדרגה עצומה. המדרגה הזאת, מדרגה של בן חורין, זה המדרגה של משה רבנו. זה המדרגה שמשה רבנו לא אומרים לו מה לעשות. פרו אומר, אני לא מוכן, אתה לא תוציא אף אחד מכאן, אומר לו משה רבנו, מה אתה חושב שאני פועל מהכוח שלי? אני פועל מכוחו של השם, אני השליח שלו. עם ישראל הוא השליח של עם ישראל, של הקדוש ברוך הוא בעולם. עם ישראל הוא השליח של הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן להיות בן חורין זה לעשות את רצון השם. מה קרה לנו בדורות האחרונים? קצת התרחקנו מזה. מה קרה לנו בשנים האחרונות? קצת התרחקנו מזה. אנשים חיפשו מה טוב בעיני אדם, אבל שכחו מה טוב בעיני אלוקים. צריך לעשות מה שטוב בעיני אלוקים ואדם. אם אתה עושה מה שטוב רק בעיני האדם, כדי למצוא חן בעיני אחרים, כדי למצוא חן בעיני אחרים ללכת בדרכם, מה שקרה לנו בשנים האחרונות, בוא נלמד מה הגויים עושים, מה הגויים אומרים, מה הם מדברים, איך הם מתנהגים, ומביאים לנו כל הזמן הוכחות וראיות, מה שהגויים עושים, צריכים גם לעשות כאן. לא! בארץ ישראל, מה כתוב פה? בני חורין. בני חורין, בארץ ישראל, אנחנו צריכים להיות בני חורין, הכוונה, אנחנו צריכים להיות עצמאים, אנחנו צריכים להיות עצמנו. גם אם אנחנו נראה שבעולם ישנם דברים שנראים טוב בעיני אחרים, פה אנחנו חייבים לשאול את עצמנו מה טוב בעיני השם. מה הדרך הנכונה שהיא
ראויה בעיניו. זה פסח. פסח זה להיות בני חורין. זה לומר, אנחנו, את עצמנו, ובעיקר ילדינו, צריכים לחנך להיות בני חורין. אל תביא לי עכשיו הוכחה ממה שקורה באמריקה, ואל תביא לי עכשיו הוכחה ממה שקורה באירופה. הנה, עכשיו אנחנו מקבלים. עכשיו, מה אנחנו מקבלים עכשיו? הוכחה. הפוך, הם לומדים מאיתנו. ראש הממשלה שלנו נותן עצות למנהיגים בעולם. הפוך, זה נקרא בני חורין. לא הם יגידו לנו איך לעשות ומה לעשות ואיך להתנהג. ומה זה נקרא, מה זה נקרא משפחה. הם יגידו לנו מה זה נקרא משפחה, בליל הסדר, מה אנחנו עושים? יושבים משפחה ומשפחה. הם יגידו לנו מה זה משפחה? הגויים יגידו לנו מה זה משפחה? מי יכול ללמד את העולם מה זה משפחה? אגיד לכם מי יכול ללמד. אברהם ושרה. מכירים אברהם ושרה? אברהם אבינו ושרה אמנו, הם ילמדו מה זה משפחה. הם ילמדו מה זה משפחה, יצחק ורבקה. איך בעל מכבד את אשתו, ויש אישה מכבדת את בעלה, ואיך ביחד מביאים לעולם צאצאים כשרים. בעולם יגידו לנו מה זה משפחה. מהו המודל של משפחה? יעקב, הוא הביא 12 שבטים. כל הבנים שלו, צדיקים גמורים, צדיקים. ואם הם לפעמים עושים טעות, מה הם עושים? חוזרים בתשובה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ככה אמרו ליעקב אבינו, אנחנו צריכים ללמוד מן העולם מה זה משפחה, מה זה אמת, מה זה טוב. הם יגידו לנו, הם יכולים ללמד אותנו. היום אנחנו מלמדים את העולם. באיזה חסד, אמרו חכמים שלושה סימנים באומה הזאת, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים, נכון? יופי. בוא נראה עכשיו. אנחנו צריכים לקבל את הלימוד הזה מן העמים, או שאנחנו יכולים לתת דוגמה לעולם כולו. העולם, תדעו לכם, עכשיו הוא הולך להשתנות. זה לא יהיה אותו עולם. אחרי יציאת מצרים, העולם השתנה. זהו. אין כבר את השלטון של פרעה. אין כבר את ההרגלים של פרעה, שהיו שקועים בכל שערי התומה במצרים. כל שערי התומה. איזה אכזריות הייתה להשליך ליאור, כל בן שנולד, להשליך תינוקות ליאור. אתם מבינים מה הייתה התרבות המצרית? אין להם בעיה עם זה. איך אצלנו חיים כדי לדאוג לחיים, אוהבים את החיים, איך כל תינוק שנולד, איך שמחים בו, איך חוגגים את לידתו של כל תינוק, בן או בת, איזה עולם זה, עולם שבו לוקחים תינוקות וזוחקים אותם לפח, זוחקים אותם ליאור. זה נקרא עבדות. זה נקרא, תראה, ככה כולם חושבים, ככה כולם אומרים, ככה כולם עושים. איזה מצב הגענו? בגלל, במקום לגדל משפחות, במקום לגדל ילדים, מה? לא, חייבים לצמצם את הילודה, אוי ובוי אם יהיו הרבה ילדים. מה? אתה את זה מפרו.
זה פרו, זה העצה של פרו. פן ירבה ופן יפרוץ, נכון? מה אמר פרו? פן ירבה ופן יפרוץ. עם ישראל צריך להיות בני חורין, לא עבדים. זה דבר מאוד מאוד משמעותי. וזה מה שאנחנו ככה פותחים את כל ליל הסדר. וגם בימים האלה, עכשיו, בשעות האלה, יש לנו דברים מיוחדים להשתחרר מהם. להשתחרר מהם, להיות בני חורים. אנחנו בעזרת השם נצליח. למה? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו עושה בעולם, זה בשבילנו. זה כדי שלנו יהיה את הכוח לשנות את העולם. תדעו לכם, כל מה שעכשיו קורה בעולם, זה בגלל שהעולם נהג בצורה לא מתאימה, ואז בדבר נורא, עם ישראל גם הוא צריך להתמודד עם זה, ובעזרת השם הוא יצליח לא להיות עבד, אלא להשתחרר, לא להיות עבד לשום כוח שבעולם, להשתחרר, לחזור בתשובה, והעולם יסתכל עלינו, יראה אותנו, מתקנים את הדרכים שלנו, חוזרים בתשובה, חוזרים להיות אנשים טובים, אמיתיים, נאמנים לאמת האלוקית, וזה יחזיר בתשובה את כל העולם כולו. מדברים מתי זה ייגמר? זה ייגמר כשתהיה תשובה. כשתשובה תתחיל אצלנו, בעזרת השם, אנחנו עכשיו בדרך לזה, והתשובה של עם ישראל תחזיר בתשובה את העולם כולו. ואז נראה באמת אור גדול. כל המטרה של מה שקורה עכשיו, זה חזרה בתשובה עולמית, כללית. אבל ממי זה מתחיל? זה מתחיל מעם ישראל. מתי אומרים את זה? פה, בהלחמניה. לשנה הבאה, בערה דישראל בני חורין. לשנה הבאה, בעזרת השם, אנחנו בני חורין. כלומר, חזרנו בתשובה. ועזמנו את כל הדברים הלא טובים. אמן, כן, יהי רצון בהצלחה. תודה רבה הרב, יש כמה שאלות בצ'אט, אז אני מקריא את השאלות. בבקשה. משה עובדיה שאל קודם כל, השנה, האם זאת הזמנה שהיא הזמנת שף? השאלה היא האם השנה זו הזמנת שף? לא, השנה זה לא הזמנת שף. אפשר להזמין ולומר שההזמנה תהיה על תנאי. אם בעזרת השם הדבר יתאפשר, נשמח מאוד שתהיו איתנו בסדר. דבר ראשון. דבר שני, כפי שאמרתי, אם אנחנו לא יכולים להביא את האנשים לשולחן שלנו, נדאג שמהשולחן שלנו זה יגיע לשולחן שלהם. דבר שלישי, אפשר לפעמים להתעניין, לדאוג, לדרוש בשלומו של אדם, בשבילו זה יותר מכל אוכל שתביא לו. שאלה שנייה. שאלה שנייה, גם חשובה מאוד. הוא שואל ככה, מה התוקף של המשפט שנה הבאה נהיה בני חורין טובים יותר, אם מדברים על ירידת הדורות? לא, ירידת הדורות זה באופן אישי. הכוונה שברור, שאין לנו היום את רבי עקיבא. וברור שבגודל של האישיות, עם הזמן זה כבר לא מה שהכרנו, לא בדורות הראשונים, ואפילו לא בדורות הקודמים. אבל בסך הכל, אנחנו אוספים את כל הכוחות. זאת אומרת, באופן אישי יש ירידת הדורות, אבל באופן כללי, לאומי, ישראלי, ההפך, אנחנו עכשיו באים עם כל הכוחות של כל אלה שקדמו לנו.
בזה עם ישראל הוא לא יורד, הוא רק עולה. כי אנחנו באים עם הדורות שיצאו ממצרים, הדורות שתקופת התנך, עם הדורות של תקופת פורים ותקופת החשמונאים ותקופת רבי עקיבא ובחקורבה ותקופת האינקוויזיציה ותקופת השואה, כולם איתנו כאן עכשיו. יואן? תודה רבה רב. בבקשה, אני רוצה אחר כך לשאול אותך משהו באופן אישי. בסדר, נדבר. אני מזכיר לכולם שמחר יש שיעור עם הרב בנישי, והערב יש שתי שיעורים בצרפתית, שיעור אחד עם הרב אקרמן בנושא הגדה של פסח, ושיעור אחד עם הרב אלקאים, תפילת חנה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכם, תודה. תודה רבה לכם. תודה רבה לשיעור. תודה רבה לשיעור. תודה רבה רב. תודה רבה. Tout d'abord. Ouais, tous ceux qui ont dit, et moi j'ai dit, non, j'ai mis le son, oui. Allez, bonne journée à tout le monde. Yom Tov, les Koulam. Yom Tov. Koulam, Bebriout, les Koulam. Briout, les Koulam. Amen. Bonne journée.